כמו נגיד שמישהו מרביץ לך עם מקל, ואתה רוצה להיפטר מהמקל, כל הפטר... רגע, הבנת מה אמרתי? מישהו מרביץ לך עם מקל, אתה במקום ללכת להוא שזורק אליך את הקטיושות, אתה אומר, טוב, בוא נרביץ לקטיושה. מה אתה רוצה מהקטיושה? אוקיי. ללך להוא ששולח את הקטיושות. אוקיי. אני אומר שתנסה לבודד, ואתה יודע למה אתה באמת עוד לא מצאת את זה ששולח אותך, את זה ששולח את החרדות? לא. גם כי לא מספיק חשבת על זה, וגם כי לא מספיק פחדת, כי מה לך הרבה יותר רע, היית אומר, זהו, אני חייב למצוא מי שולח אותם לפה. תבין? אבל אני מסביר לך מה יש פנימה, שיותר מהר תמצא אותו. תקשיב עוד פעם, אני אומר, תנסה לבודד את זה לשני דברים. יש את הפחד, יש את הסימפטום של הפחד. כל מה שאתה אומר שאתה רוצה להיפטר מזה, זה מהסימפטום, זה לא מהפחד. נכון. אז זה אומר שאתה יודע מה הפחד הזה. נכון, אני חושב, אני עשיתי רשימה של פחדים שלי, אז כל פעם שמופיעים, לא משנה מה שאני רשום, הסימפטומים אותם סימפטומים. אז מה רציג לך, הסימפטומים או הפחד? הסימפטומים. כאילו, איך אפשר להפריד את זה באחד מה שאני, כאילו, תספר לי... אני אגיד לך למה, כי אותו יכול להיות אותו סימפטומי, בלי פחד. אז אני רוצה להיפטר מהם גם כן, אבל... לא בהכרח, לא בהכרח. אבל אם יש לי פחד... לא בהכרח, אבל זה לא נכון. אבל יש לי סימפטומים... לא כל הפחד שהרגשת כאב ולא פחדת ממנו. כאב מאוד חזק, ולא פחדת ממנו. נגיד בחדר כושר, אני יודע ששמעת אדם. עכשיו יש לי כאב שאני כן מפחד ממנו. אבל עכשיו הסימפטומים אני כן מפחד ממנו. זה פחד ולא הסימפטומים עצמם. אוקיי. לא, אתה תבין אותי. תנסה להבין מה נאמר. כאילו אני שואל את זה, אם היית מדבר איתי עכשיו על התקף לב, אני אהיה. ולא המציא לי הסימפטומים האלה, אז זה לא כך מעניין אותי. באמת? כן. המחשבה עצמה לא מציקה לך? מחשבה בתור מחשבה, אם אין לה ביטוי פיזי, היא לא כך מציקה לך. יש לה אבל ביטוי רגשי. ביטוי רגשי זה פיזי, אין הבדל בין רגשי ופיזי. אתה יכול ללמוד את זה, מה זה? אני לא מכיר כזה דבר. יש לי שאלה, קרה לך פעם שכאב לך גוף ולא היה אכפת לך? כן. אוקיי, קרה פעם שכאב לך גוף פחות והיה אכפת לך? אני מסביר את השאלה. אני מסביר עוד פעם, עובדתית, יש לך כאב פיזי. כן. אבל הכאב הפיזי הזה, השאלה איך אתה מפרש אותו? אם היו אומרים לך כל פעם שיש לך כאבים פיזיים, עכשיו, על כל כאב אתה מרוויח $100. על כל שנייה כאב, היית מפחד, היית אומר, תפסיק לי את הכאב. היית אומר, $1,000, $100,000, על כל שנייה של כאב. היית אומר, אין בעיה, תן לי עוד כאב. Okay. אז הבעיה לא בכאב עצמו, זה מה שאני מנסה להגיד לך. זה כאילו לא נפרד, כאילו, גם הבעיה היא לא במחשבה לבד. לא, יש... אני אגיד לך עכשיו שאני מפחד למות, שאני מפחד להתקף לב. יש גם סימפטומים. אבל זה לא נפרד אחד מהשני, זאת אומרת, אם זה היה נפרד... לא, בדרך כלל כשיש פחד, יש סימפטומים. אבל השאלה, האם אתה נלחם בסימפטומים או בשורש? אני כרגע... אם אתה טרוריסט, הוא בדרך כלל יורה עליך. אבל אם יורים עליך, זה כנראה טרוריסט. אתה מבין את הכוונה? כן, אז אני נלחם כרגע עם זה שיורים עליי, וזה שיורים עליי, זה לא כואב. או שזה שום דבר. ואני עכשיו יורים אליי, אז אני נלחם עם זה שפוגעים בי, ואני אומר שהכאב הוא לא אמיתי. אני מדמיין אותו יותר על משהו. כאילו הסימפטומים שעוברים עליי עכשיו... אם הוא באמת כואב. אם הוא באמת כואב, שיעשה לי משהו שצריך לעשות. אז מה ככה? אז מה למה באת? קצר עזרה, כן. זה לא באמת עובד. אז אל תספר לי מה אתה עושה שלא עובד, אז תגיד לי מה לא עובד. לא, אתה מספר כאילו טוב, אני עושה את זה וזהו. אני לא מבין. מה מציק לך? מה אתה רוצה להתפטר? מה הסבל הזה? שעכשיו עובר עליי. מאיפה הוא נובע לך? מזה שהוצאתי לעצמי את האופציה של הכדור, כרגע. אז תיקח את הכדור. זה מה שאתה היית עושה? אני לא שאלתי אותך, אתה אמרת שמשם נובע הסבל. אני באתי לקבל ממך את הכדור, יש לי פחדים. איפה באים הפחדים? תגיד לי, אתה בן אדם חכם, מאיפה באים הפחדים מזה שהפסקת לקחת כדורים? זה לא מאיפה הם באים, זה למה הם לא נעלמים. זה לא מאיפה הם באים. הם באים בגלל שלא לקחת כדורים. המקום מי שלא לוקח כדורים בא לו פחדים.
אני שאלתי, מאיפה בא הפחדים? אתה אומר לי, כי אתה לא לקח כדורים. לא, לא, אני אתחיל עוד פעם. אתה הבנת? כן, אז אני אעשה את זה עוד פעם. נניח בימים רגילים שאני נכנס לי, מתחיל נופיע לי סימפטומים כאלה. עכשיו אתה תספר לי סיפור על הפחדים. עזוב אותי, מאיפה בא הפחד? מאיפה הוא מגיע? מי שלח אותו? איך הוא הגיע? לא למה הוא לא ברח. מי שלח אותו? אתה מבין את ההבדל בשאלה? זה מאוד פשוט. האם עצם זה שאתה לא לוקח כדור זה מחייב את זה שיהיה לך פחד? כל פעם מי שבעולם לא לוקח כדור יש לו פחד? לא מחייב את זה שלא יהיה לי פחד, אבל מחייב את זה שלא יהיה לי את הסימפטומים של הפחד. אתה רוצה במה להיפטר עכשיו? הכדורים לא מעלים את הפחד, הם מעלים את הסימפטומים של הפחד. אוקיי. וברגע שאין את הסימפטומים של הפחד, אז אתה לא כל כך, אז זה מכה אותו, אז אתה לא כל כך... משלח ולא שלח. אז מה הבעיה בזה? בסדר, אז מה אכפת? אם לא אכפת לך מהפחד, אז אתה יודע, כמו שאתה רעב את האוכל, פחד על הכדור, תמשיך הלאה. מה האמת? מה יש מאחורה? שאני לא רוצה להיות תלוי בכדור. למה? אתה תלוי במזון. אתה תלוי בחמצן. אתה תלוי ברכב שלך. אתה תלוי במזגן. תלוי הרבה דברים. כי נראה לי שיש פה משהו כללי, מה שאני מתמודד איתו כרגע, זה משהו כללי שאם אני יכול להתגבר עליו, אז הפירוש שלי בכלל לפחד בצורה כללית, ולא משנה מה השם שיהיה עליו, אז הוא יאבד את העוצמה שלו. למה לך? אבל אתה יכול לעשות את זה עם ה... אבל אם לא מפריע לך הפחד כשלעצמו, אלא רק הסימפטומים שלו, אני חושב שהסימפטומים האלה מסמנים לי איזה סוג של התקף לב או משהו כזה. אני לא יודע מה להגיד. אם מה שמציג לך זה סימפטומים ויש כדורים, תיקח כדורים כמו שאתה רעב, אתה אוכל, סימפטום, כאב ראש, קח כדור, מה הבעיה? אם אתה צמא, כואב הראש, אתה לוקח שותה, נכון? אם זה היה רק כואב, אז בסדר, אבל זה יותר משהו כואב. אז מה? אז מה? מה זה עוד? אמרת שאתה מנסה להיפטר מהתחושות, משהו מגביל את זה, עושה את זה, אתה מעבד את הפרופורציה. נלך לסובל עם משהו. מכל זבוב אתה עושה פיל, זה לא... אבל מה אכפת לך? אמרת שזה לא מציק לך. אמרת שמה שמציק זה רק התחושות. אבל אמרת שזה רק התחושות. התחושות בגוף. תחושות בגוף, נכון. נו, אז לוקח את הכדור ואין תחושות בגוף. אני מנסה לבדוק איתך מה... האינטרס שלך בכלל להיפטר בפחד. מאיפה אתה בא למהלך בכלל? כאילו, לפני איך פותרים את הפחד, לא כל למה בכלל אתה מנסה לפתור אותו, מה יש מאחורה? אני יודע, לדוגמה, לפי מה שאני יודע, שפחד יכולה גם להכניס אותך לדיכאון, לא בגלל התחושות, בגלל שזה הורס לך את כל החשק לעשות דברים, לדוגמה. נכון. זה בכלל לא קשור אם יש לך סימפטומים או אין לך סימפטומים. אין לך חשב לעשות כלום, אין לך מוטיבציה, אבל זה לא קשור לסימפטומים. מה יעזור כדור? אבל אתה אין לך חשב לעשות, כי אתה אומר אולי אני אפגע, אתה לא מצליח לישון בלילה כי יש לך מחשבות רודניות. מה זה קשור ל... אבל אז אני אגיד לך מה, נניח אתה אומר אולי אני אפגע, סתם נניח, אתה מוסק להיפגע, אתה לא נפגע בלי תחושות פיזיות. נניח שמישהו פוגע בי רגשית, או משהו כזה, או שאני חשב במשהו. אז זה לא זה שאני חשב, זה לא כלום, אלא אם כן יש לזה איזשהו... את כל הסימפטומים האלה. עכשיו עם הסימפטומים האלה הם שגעים אותי. אתה באמת מפחד רק מהכאב בסוף. בכל הפחד שלך מתנקז בי, אני לא רוצה שיחרב לי הגוף. זה בסוף הפחד הכי גדול שלך. אתה אומר, לא אכפת לי להיקשה, לא אכפת לי להתבזות, לא אכפת לי לפספס את משמעות חיי, לא אכפת לי... לא, רק שלא יחרב לי, רק שלא יחרב לי הגוף. נניח שעכשיו אני מתבזה ונרשם וכולי, ואני מרגיש בגוף שלי נעים מאוד. אז מה אכפת לי? אז למה לך להיפטר מהפחד? אז אני אשאל אותך עוד פעם, למה לך להיפטר מהפחד? תיקח כדורים, מה הבעיה? כל פעם שתשים כדור, כל פעם מישהו אתה מרגיש רע, עכשיו כדור, פתרנו את הבעיה. כאילו שאתה ממליץ לי לעשות את זה. לא, אני מנסה לבדוק איתך מה יש מאחורי הרצון להיפטר מהפחד.
אני רוצה להיות חופשי. לא רוצה ששום דבר ינהל אותי, לא רוצה שהפחד הזה ינהל אותי. אמרת על אוכל, אני גם לא רוצה שהאוכל ינהל אותי. שאני אוכל לבחור להיות רעב עכשיו, נניח שלושה ימים. סתם נניח. אבל אתה יכול למות מזה. אתה בסוף צריך לאכול. אם אני אמות וזה לא יקאב לי ולא כלום אכפת לי. בכל מקרה אני אמות. יש למות ויש למות ולסבול מזה. קודם כל התשובה שלך היא טובה. כי כשאמרתי לך, אבל בכל מקרה אתה תלוי באוכל, רציתי לראות לאיפה תמשוך את זה. אם תמשוך את זה טוב, אז אני אתלה גם בכדורים, או לא, אז הנה, נכון, אני גם רוצה גם לא לתלוי באוכל. נכון, לא רוצה בשביל. בסדר, בסדר, רציתי לראות אם אתה תגיד, טוב, בסדר, אם אני כבר אוכל ושוטר, אז אני גם אקח כדור, או שתגיד, לא, נכון, אני רוצה להיפטר מהכדור, וגם שאני לא יחב לאכול ולשתות. נכון. עכשיו אני שואל, הבעיה היא אצלך, מה הבעיה לך בכאב? הבעיה כרגע שמוצאים לי הכאבים, אתה עכשיו קופץ לי האופציה לתת לכדור. מאיפה באים הכאבים? בוא נלך רואה, מאיפה באים הכאבים? אני לא יודע. מה אתה חושב? הם בנים 24 שעות שם? לא. איך אנחנו יודעים שלא? כי אם היו היית מתרגל, לא היית שם לב לקיומם, נכון? באים בגלים. היית שם, אתה הבנת? כן. אם היה כאב רצוף, לא היית יודע שהוא שם, אתה היית מתרגל אליו. כן. מה קורה באותו רגע שיש כאב? אולי לי מחשבה... יש לי שאלה, אני שואל אותך שאלה, האם הכאב הזה הוא כאב פיזי רגיל, כמו נגיד שאתה מכניס את היד לאש? כן. אתה חושב שזה בא מאותו סיבה? האם אתה חושב שזה בא מגורם חיצוני כלשהו? לא. אתה מבין מה שאלתי? כן. מה שאלתי? זה בא ממשהו חיצוני או משהו פנימי. למה אתה חושב שזה מפנימי ולא חיצוני? אולי פשוט כל פעם שיש לך כאבים, זה בגלל ש... יש לך קרינה אלקטרומגנטית סביבך, אני יודע מה? יכול להיות. יכול להיות. לא, לא יודע. יכול להיות. אוקיי, אז? אז למה, אז מה אתה מחפש בעצם? להפסיק את זה. בוא נניח שיש לך כאב. מה הבעיה בכאב? בוא נלך, רמת קושי מעל. אתה מנסה בשיחה כאילו איך אפשר שלא יבוא הכאב. אוקיי? זה שכואב משהו, זה לא מחייב שלא תפחד מזה וזה ישגע לך. מה זה? זה שכואב לא מפחד שתפחד מזה, אבל כואב לך בגלל שאתה מפחד. מה הבעיה שלך? הכאב נגיד? כרגע הכאב מפחיד אותי. למה? אתה מפחד בעצם הכאב, אבל אתה אומר שהכאב עצמו נובע מפחד. עכשיו, הכאב הוא בגלל פחד. אתה אומר שאתה מפחד מזה שיש לך כאב. לא, זה, כרגע זה הפוך. הפחד כרגע נובע מהכאב. באופן הרגיל זה הכאב נובע מהכאב. והכאב עצמו מאיפה נובע? אני חושב שזה מזה שהצלחתי לקחת את הכדורים. ברמה פיזית? כן. כאילו כמו סוג של תסמין פיזי כזה? של גמילה? של גמילה מכדורים. אני לא הייתי בכזה דבר, אבל אם אתה תשאל אותי על החיים הרגילים, אז כאילו אני מדמיין, אני כבר לא מדמיין, זה כאילו... זה לא מי אמר, זה אני אומר. זה כאילו בחיים שלי, כל מה שהייתי פוגש שמשהו שמפחיד אותי, אז באופן הרגיל הייתי בורח משם. עכשיו במקום לברוח, אני נשאר. אז מה מפחיד אותך כרגע הכאבים? אז מה שאתה בעצם אומר, שיש לך כרגע כאבים פיזיים שלדעתך נובעים מתהליך של גמילה פיזית ממשהו. זאת אומרת, זה לא קשור למחשבות לדעתך, החרדות האלה שקופצות. זאת אומרת שמבחינתך, זאת אומרת שבימים האחרונים, מה שאתה בעצם אומר, שהכאבים שיש לך, לדעתך הם לא נובעים ממחשבות, הם נובעים מתהליך פיזיקלי של הגוף, שהגוף עובר, זה מה שאתה יכול להיות, אני לא יודע, יכול להיות שזה... אני אומר לך עוד פעם, זה התחיל מזה שקראתי את הקטע הזה, של ללכת לרגש, אמרתי איך אני מוצא את הרגש הכי מהר בחיים שלי, שאני יכול לצחוק להתמודד איתו, אמרתי זה שם פשוט אני מפסיק את הכדור וזה הכל. עכשיו, יכול להיות שאני טועה, שאני סתם עושה פה איזשהו משהו, אני מעמת עצמי למשהו, אבל כאילו הלכתי, באתי להפוך ללכת לכיוון של ה... אבל בוא תלך יותר עמוק. אוקיי. יש משהו שיותר גרוע מפחד. מה יותר גרוע מפחד? אצלך, מה יותר גרוע מפחד? הסימפטום הפיזי. הכאב. כן. אז בוא תשאל את עצמך, לך עוד צעד יותר קשה. איך אתה לומד
להכיל, לשאת את הכאב הפיזי, בלי לברוח ממנו. אוקיי. מה אתה אומר? כאילו, במקום להתעסק עם הפחד, אני מבין שאצלך כרגע מה שמטריד אותך זה הכאב בכלל. נכון. שיש לי גל כזה של קושי שיש לי... אתה חושב שהוא יעבור? כן. אז למה אתה מפחד? כי מתי שהוא עולה, אז אני לא חושב, כאילו, המחשבה הזאת מופיעה לי אחרי, לא באמצע. נניח שעולה לך גל של פחד, זה מעורה ב... לא, איזה גל של פחד? גל של... גל של... תחושות. תחושות? אז לא לך באותו רגע, אז בעוד שנייה יעבור. ועוד חודש אפילו. אתה יודע, הגוף יתרגל למשהו אחר, וזהו. תגיד לי, מה צריך להגיד לי, זה בעוד שנייה, לא בעוד חודש. למה? אבל מה האמת? סליחה, אם זה דבר פיזיקלי... זה לא... אם זה דבר פיזיקלי, אז אתה יודע. קודם הפיזיקלי עובר, אבל... אז זה תהליך. שזה קורה, כן. אם באמת הכאב נובע ברמה פיזיקלית, כמו ש... הגוף יתרגל לאיזה חומר, עכשיו אין לו את החומר הזה, כמו להכניס את היד לאש, יודע מה? אפשר להתרגל להכניס את היד לאש לדעתך? חכה, קודם כל נדבר על הכאב. נדבר על זה, אני מדבר. הכאב עצמו. על זה נדבר. על הפחד, סליחה, על הפחד מהכאב. למה אתה מפחד מהכאב? הוא ייגמר, זה תהליך. זה כמו קריז כזה. כמו שאתה בגמילה מסמים. נכון. בסדר, אבל זה בסוף עובר. אתה יודע, אם אתה קושר את עצמך ולא תיקח חודש, זה בסוף הגוף יתרגל. אז עם מה אני מתמודד פה בעצם? אתה בעצם מפחד מכך שאולי הכאבים ימשכו. זה בגלל שאתה שוכח שהם ייפסקו. אתה בכלל לא מתמודד עם פחד. כאילו, אתה מתמודד עם פחד מאוד ספציפי, זאת אומרת. אתה לא מתמודד עם שורש הפחד, אתה לא מתמודד עם הפחד עצמו. תן לי דוגמה, מה זאת אומרת מתמודד עם הפחד עצמו? אני בא... אתה יודע מה זה מתמודד עם הפחד עצמו? לא. אני אסביר לך. הפחד נובע... מכך שיש דברים שאתה לא רוצה שיקרו ושאתה יודע שאולי הם יקרו. אני הלכתי כבר לכל הדברים האלה, אני אמור נלך לפחד מוות לדוגמה שאני לא רוצה... זה לא מרוכז, תקשיב, אני מסביר לך. פחד נובע מכך שיש דברים שאתה מעדיף שיקרו ואת אחרים שלא יקרו, יש לך אידיעה על דברים שהולכים לקרות או שלא הולכים לקרות. מזה נובע פחד. ואם תיכנס עוד אחד פנימה, זה נובע מכך שיש לך עדפות לגבי המציאות. יש בתוכחה שני מנגנונים. יש את המנגנון שיודע מה קורה, מה קרה ומה יקרה. יש את המנגנון שחושב שהוא יודע מה קורה. המנגנון הזה הוא גם חושב שהוא יודע מה יקרה, והוא חושב שהוא יודע מה קרה. זה מנגנון של מה קורה. יש מנגנון של הרצון, מה רציתי, מה אני רוצה ומה אני חושב שאני ארצה. כל הפחד והסבל, מה זה הסבל? אם המנגנון של מה שאתה יודע שקורה, הוא נוגד את מה שאתה יודע שאתה רוצה. אם אתה עושה על העתיד, מה שאני יודע שיקרה, מה שאני יודע שאני ארצה, או מה אני יודע שקרה, מה אני יודע שרציתי. וכל זה מוביל לזה שאתה לא רוצה להרגיש רע. כי אם המחשבה, מה יהיה, מתנגדת לרצון שאתה לא רוצה שזה יקרה, מה שאתה חושב? אני בזמנו הבנתי שאני, הסיבה שאני מפחד, זה כי יש לי העדפה. יש העדפה. עכשיו אני אומר לך שההבנה הזאת היא מקיפה בתוכה גם את הפחד, כי גם הסיבה את הכאב, כי הסיבה שאתה לא רוצה את הכאב זה גם בגלל העדפה. אוקיי. מה אוקיי? יש לך העדפה מחויבת. מה היא? אבל זה שונה קצת, זה שונה. מה שונה? מה הבנת לפני? אני אומר לך, אתה אומר, אתה דיברת על זה שיש שני אלמנטים, אחד זה שאני חושב שמשהו הולך לקרות, והשני שאני לא רוצה שהדבר יקרה, באותו רגע שזה מופיע, יש איזו התנגשות, ואז זה גורם לפחד. לך צעד אחד אחורה. בוא נסביר לך עוד פעם. יש בתוכך שני חלקים. אחד שיודע מה קורה, סליחה, אחד שמודע למציאות, אחד החיצונית, אחד שמודע למציאות הפנימית. אוקיי. מודע למציאות החיצונית בראשו יודע מה קורה, יודע מה קרה, יודע מה יקרה. בלי שום שיפוטיות, אני יודע שיש פה קיר, אני יודע שהיה פה קיר, אני יודע שלא יהיה פה קיר. בסדר? זה יודע, זה ידיע. עכשיו יש את החלק שמודע למה שקורה בפנים. Okay. שהוא אומר, אני יודע מה חשבתי שטוב, אני יודע מה אני חושב שטוב אני, ורע, אני יודע מה אני אחשוב שטוב ורע. עכשיו, אם אתה יודע שקורה, אם אתה חושב שקורה משהו,
אתה חושב שאתה לא רוצה אותו, באותו רגע אתה סובל. זה לא בפחד, אתה סובל. אם אתה יודע שיקרה משהו, אתה יודע שבעתיד אתה לא תרצה אותו, אתה סובל, ובזה קוראים לזה פחד. זה גם כל בסיס, ניסיתי להסביר את זה גם פעם. דיברנו, אז אני הבנתי את זה. אז מאיפה בא הפחד? מה הבנת? אמרתי שיש מחשבה ויש רצון. יש מחשבה שלא תקרות משהו. למה אתה מדלג? אבל מה לפני כן אני חושב בבסיס? יש משהו שאתה מדלג עליו, כל כך פעמים אני מסביר אותו, אתה מדלג עליו. יש מה קורה כרגע, ויש מה אני רוצה כרגע. יש מה יקרה בעתיד, ויש מה אני ארצה בעתיד. לפני שיש את העתיד, יש את ההווה. אם לא היה מה אני יודע שקורה, לא הייתי יכול להיות מה אני יודע שיקרה. אם לא היה מה אני רוצה, לא יכול להיות מה אני ארצה. הפחד הוא סבל עתידי. אם תפתור את הסבל, פתרת את הפחד. נכון. אבל מה הבנת לגבי המנגנון? שיש לי משהו שקורה עכשיו. זה מה שמתבונן לי, מה נדמה לי. אתה לא יודע, לא אמרת החוצה. חוצה. מה שקורה בחוץ. אם אתה אומר, כואב לי הרגל, זה מה שקורה בחוץ. כואב לי הרגל זה מה שקורה בחוץ? כן, זה בחוץ. מה קורה בפנים לגבי אם הוא כואב לי? אם אני רוצה או לא רוצה את זה. אוקיי, כאילו המחשבות הזה זה רוצה או לא רוצה, רצונות. רוצה או לא רוצה, זאת השאלה. בסופו של דבר הבעיה היא לא בתחושות. הבעיה היא אם אתה רוצה את זה או לא רוצה את זה. אוקיי. מה אתה מבין? אתה מבין את זה? אני מנסה להבין. אם הייתי מבין, אני לא הייתי בא, אבל אני לא מבין. לא, הייתי בא בשביל הטופה יותר עמוק ממנו. טוב, מה הבנת? מה אתה חושב שאתה מנסה להבין? אני חושב שיש לי תחושות עכשיו. אוקיי. ואני לא רוצה אותן. מה שאני לא רוצה אותן. תחושות פיזיות. כן. תגיד פיזיות, כי יש תחושות שלא פיזיות. אהבה, שנאה, כעס, עצב. לא בכך פיזי. אני חושב שזה פיזי. אני חושב שזה פיזי. יש להם ביטוי פיזי. נכון. אבל הם לא בכלל פיזיות. לא יכולה לתחושת מועקה בלי שיש לה ביטוי פיזי. נכון. נו. לא בכלל פיזי. לא יכולה בן אדם שהוא בריא, אבל יש לו עצבות מאוד גדולה. יכול להיות שהוא מאוד בריא, ואין לו שום דבר, אבל הוא בלב שלו מאוד עצוב. יכול להיות שהוא בכלל יבדך להתאבד, ואין לו שום תחושות פיזיות. הוא בשיא הדיכאון הולך להתאבד, והוא אין לו שום תחושות פיזיות רעות. יכול להיות? לא. לא יכול להיות? לא. אבל אין אנשים שמתאבדים בקור רוח. בלי זה. כן, לא מדיכאון. למה אתה מתאבד? כי רע לו, לא? אבל כמו שאמירה דיכאון זה גם שאתה לא מרגיש טוב. אתה לא חש טוב, לא, משהו לא טוב. טוב, בוא נחזור עוד פעם. מה אתה חושב שהבעיה? אתה חושב שהבעיה בתחושה פיזית? האם אתה מצליח לראות שבסופו של דבר יש פה שני רכיבים, יש את הרוצה לא רוצה, יש קורה לא קורה? כן. מה אתה מבין? יש תחושה שאני לא רוצה אותה. והיא יוצרת? קונפליקט. שהוא יוצר? לא יודע אותו תחושה פיזית לא נעימה. לא, מה זה יוצר? פחד, חרדה, כאב, סבל. פחד. למה אני אסביר לך? אם יש תחושה שאתה לא רוצה אותה, זה לא פחד. זה סבל, כרגע. אתה כרגע סובל. אם יש משהו שאתה לא רוצה שיקרה, ואתה חושב שאולי זה יקרה, זה פחד. אוקיי. אתה חייב להבין את זה. אבל אתה מפריד בין פחד לסבל. פחד זה סבל, זה עתיד, סבל זה הווה. אבל אני לא יכול לסבול בעתיד, אני תמיד סובל עכשיו. נכון, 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 אבל הפחד הוא מכך שאתה חושב על מה יקרה בעתיד, הרי מה זה פחד? משהו שלא קורה. פחד זה משהו שלא קורה. שהוא עוד לא קורה. הנושא של הפחד זה משהו שלא קורה, הביטוי של הפחד זה משהו שקורה. תקשיב, יש משהו, בוא נקיף את זה במעגל. האם אתה מסוגל להבין שבסוף הכל מתנקז לרצון שלך? שכל חוויית המציאות שלך, תקשיב, אתה התחתנת מתישהו? כן. ואת הילדים, אתה קם בבוקר לעבוד, מנסה להרוויח כסף, מנסה להיות בריא,
למה אתה עושה את כל זה? בשביל למלא את... הרצון. את עצמך. פעם קרה לך בחיים שהרגשת טוב בלי שרצית את זה? כן. לא, שהרגשת טוב במשהו בלי שבאותו רגע רצית את הדבר שקורה. אם טוב לך זה כי אתה רוצה. אוקיי. מה אוקיי? למה אוקיי? זה דברים בסיסיים שצריך להבין אותם. אני אגיד לך שאני ישבתי לפני זה, שאלתי את זה אם אני רוצה את זה. לא, אתה רצית את זה, לא רצית את זה. לא אל תגיד לנדות למה שקורה. לא, לא, אם לא אלתה לך התנדות זה אומר שלא סבלת. אבל אם נהנית זה אומר שרצית. אוקיי. האם קרה פעם שהרגשת רע בלי שבאותו רגע לא רצית את הדבר? האם יכול להיות שמאוד תרצה משהו ובכל זאת תהיה לך רע? אם יש משהו שאני לא ארצה אותו ובכל זאת תהיה לי רע, לא יכול להיות כזאת. משהו ש... אם יש משהו שיכול להיות שאני לא רוצה אותו... אם אתה לא רוצה אותו, זה רע לך. אם אני לא רוצה את זה, זה רע. מה שאני מנסה להסביר לך, זה שתיכנס לשורש של הדבר, שהוא בסוף הכל מתנקז ברצון. הבנתי, יש לי תחושות, אני לא רוצה אותם, אני לא רוצה אותם, זה מוביל אותי לעוד סבל. לא רוצה אותם זה סבל, אני לא רוצה שהם יהיו זה סבל יותר גדול, אני לא רוצה שהם יהיו 10 שנים סבל יותר גדול, לא רוצה שהם יהיו 30 שנה, לא רוצה שהם ישחו לנצח סבל יותר גדול. נכון. אז במי, מה אתה בעצם מנסה לפתור? אז אתה אומר לי, אז תרצה את זה? לא, במי, מה אתה אמור לנסות לפתור? אני אומר לך בהתחלה, צריך לראות מול מי אתה מתמודד, מול מי? מול הרצון. אתה מבין את זה? אתה מבין את זה סגור? לא קשור לכלום, זה רצון, רוצה, לא רוצה. כל המשחק של החיים שלך... אולי שאני מבין את זה, אחרי אותו אין משחק של החיים שלך. אני עכשיו סובל מרצון. אני עכשיו סובל מרצון. סובל מרצון, קודם אמרתי, אתה סובל כי לקחת כדורים, אתה סובל בגלל הכאבים, בגלל הסימפטומים, בגלל... בסוף אתה סובל, כי אתה לא רוצה את מה שקורה, זה כל הסיפור. אבל עכשיו אני סובל כי אני רוצה את זה. עכשיו אני סובל כי אני בחרתי בסביל הזה. בסוף, אתה רוצה את מה שקורה כרגע? אם כן אין שאלה, אם לא, זה בגלל שאתה לא רוצה את זה. לא משנה איך צריך את זה, בסוף, רוצה את זה או לא רוצה את זה. אם בסוף אתה רוצה את זה 51%, קוראים בזה מרגיש טוב. 90% מאושר, 100% כלום. 30% סבל. אוקיי. מה אתה מבין? אני בזמן השני את חרדות, אני הבנתי שבסופו של דבר זה מתנקז לרצון. אני לא רוצה להרגיש רע באופן כללי. אני לא רוצה, ומה זה להרגיש רע? שדברים יהיו נגד רצוני. ואז ניסיתי להבין, מה נובע בכלל הרצון שלי? למה אני רוצה ככה או אחרת? אוקיי. אמרתי, אם אני אצליח לשחק, מה? עכשיו אני מבין לראות על דבר. מה אתה מבין? שזה, אם זה, יש שתי אפשרויות, או שזה הרצון שלי, או שזה לא הרצון שלי. הבעיה זה ברצון שלי, אם הייתי רוצה את מה שקורה, זה לא אכפת לי בכלל. כלום. כן. לא אכפת לך כאבים, תחושות, בעיות, עם כדורים, בלי כדורים, חי, מת, עשיר, אני, פרי, חולה, כלום. נכון. זאת אומרת שכל הסיפור כולו, באיפה הוא מתנקז בסוף? לרצון. אוקיי. מה אתה מבין? תסביר את זה. אני מנסה להגיד לך שהפוקוס צריך להיות לתוך הרצון פנימה. למה אני רוצה ככה ולא אחרת? אם תפצח את זה, לקחת את כל המשחק. כי כל המשחק מבוסס על הרצון. זה השאלות שאני שואל את עצמי. למה אני רוצה ככה ולא אחרת? כן, אבל אני מנסה להסביר לך. אתה שואל את זה באופן כללי. אני מנסה להראות לך שזה גם מחובר לפחד שלך. אני כאילו רוצה שאת כל העוצמה של הפחד תיקח את האנרגיה הזאת ותכניס אותה פנימה לתוך למה אני כאילו את העצבנות מהפחד תשתמש בו כמינוף לפצח את השאלה של למה אני רוצה. רגע שנייה, אני פה רוצה להבין. אני עכשיו יושב, אני לא מרגיש טוב. לא מרגיש, אני מרגיש לא טוב. אני סובל. ואני שואל את עצמי למה אני סובל, כי אני אומר, אני לא רוצה את התחושה הזאת. זה לא, אין לזה כותרת של מוות או נטישה או התקף לב, אין לזה שום כותרת. יש, אני לא רוצה את זה. לא רוצה את התחושה הזאת. כן, לא רוצה את התחושה הזאת. אני חס בפנים. אז זה לא קשור לפחד בכלל, זה לא קשור לפחד. הפחד הוא מכך שאתה חושב שזה יימשך. אוקיי. אבל הפחד, ואז יכול להיות שיש לך גם את הסימפטום של הפחד. אוקיי. יש את התחושה, נגיד אתה לא אוכל, יש לך תחושה של רעב. יש את הפחד מכך שאתה הולך לרוב למוות, ואז התחושה של הרעב גדלה, או אתה פתאום מרגיש עוד סימפטומים. אבל אתה רעב בלי לפחד לעמוד ממוות. נכון, אבל עדיין לך כיף שאתה לא רוצה אותו, יכול להיות. כן, אבל זה לא... אבל אתה רוצה, זה לא מפחד,
משהו אחר. אז מה אתה מנסה להתמודד? אתה יושב בבית. יושב, ועולים לי התחושות הלא נעימות, הסבל עולה לי, ואז עולה לי מחשבה שאני לא רוצה את זה עכשיו. עולה לי, אני לא רוצה. מה לא רוצה? הסבל הזה. לא רוצה את התחושות האלה. בסדר, אז לא, אתה לא, כי תמיד, כי אם אתה אומר, אני לא רוצה את הסבל הזה, מה שיקרת. אמרת, הוא סבל, אני לא רוצה אותו. אני לא רוצה את התחושות האלה, ולכן אני רואה את זה כסבל. אוקיי. אה, אוקיי. אני לא רוצה את התחושות האלה, ולכן זה סבל. כן, אבל אני לא רוצה את הסבל הזה. עכשיו, אני אגיד לך אותו מזה, גם להגיד, אני יושב בבית ואני מרגיש רע, גם זה לא אמת. לעצמך אל תגיד את זה, זה יושב בבית, ויש תחושות מסוימות שאני לא רוצה אותן, ולכן אני מרגיש רע. אין להרגיש רע, לא ופתאום אני מרגיש רע, לא, ופתאום קורה משהו שאני לא רוצה אותו, ואז אני מרגיש רע. אבל התחושות האלה, אני קורא להרגיש רע, שאני לא תשאלתי היום מה זה להרגיש רע. אבל זה השקר. כי זה לא אמת, כי אתה מחייב את האפשרי, אתה אומר, זה רע. האם מחויב שהתחושה תהיה רעה, או שמחויב שאם לא תרצה את זה, זה יהיה רע? בלי קשר לתחושה בכלל. כשאתה אומר, אני מרגיש תחושה רעה, זה לא אמת. כי התחושה היא לא רעה ולא טובה. להגיד, אני לא רוצה משהו, ורע לי, זה אמת. כי אם אתה לא רוצה, זה רע. זה ההגדרה של רע. רע זה לא רוצה. רע זה, שמגדירים במילון רע. הגדר מה הוא רע? כאבים בגוף. צפח אורת, זה לא נכון, זה לא הגדרה של רע. רע זה כשזה נגד רצונך. עכשיו, כשאתה אומר, באות לתחושות רעות, אתה משקר. אתה מסיר אחריות. אתה אומר, התחושות הן הרעות. הן באות לתחושות רעות. אתה אומר, לא אמת. אתה אומר, בחוץ הוא הרע. אתה מחייב את האפשרי. אתה אומר, כי התחושות אפשרי שהן יהיו רעות. אפשרי שהן לא יהיו טובות ולא רעות. אפשרי שהן יהיו טובות. ומה זה תלוי ברצון. עכשיו, אם אתה אומר, התחושות הן רעות, אתה בעצם לוקח את ה... אפשר להפך אותו למיוחד, זאת אומרת, התחושה היא רעה, אבל זה לא מיוחד, זה רק אפשרי. ומצד שני, אתה גם עושה טעות הפוכה, כי אתה גם לוקח את המחויב והופך לאפשרי, כי אתה בעצם מסיר אחרות מהרצון שלך. אתה אומר, לא, זה התחושה, היא אשמה. מה אתה רוצה מהתחושה? הרצון שלך הוא מחויב ביחס לתחושה. כשיש לך תחושה של כאב ראש נגיד, כאב לב ורצון, מי בסוף החליט אם תרגיש רע או לא? הרצון. הרצון, למה? כי לא משנה איזה תחושה תהיה, אם לא תרצה את זה תרגיש רע. ולא משנה איזה תחושה תהיה, אם תרצה את זה תרגיש טוב, נכון? אמת? אמת. האם זה אמת? האם יש תחושה שב-100% תרצה אותה? לא. האם יש תחושה שב-100% לא תרצה אותה? גם לא. אבל אם זה אמת שאם לא תרצה אותה תרגיש רע, כן. אז מי בסוף עושה לך את הרע? הרצון. אבל אתה אומר, התחושה רעה. תסביר מה אתה מביא אותי. אתה אומר שאם אני מאשים את התחושות, את התהליך שעובר עליי, אז אני בעצם לא לוקח אחריות. כאילו, הבעיה בזה שאני לא רוצה, זה לא קשור לתחושות. זה קשור לתחושות, אבל זה לא אין משמעות, זה מה שאני נותן להם את המשקל, זה הרצון שלי. עכשיו, ולמה זה נקרא להפוך את האפשרי למחויב? למה להגיד, יש לי תחושות רעות, זה נקרא להפוך את האפשרי למחויב? איפה פה האפשרי שהפך להיות מחויב? לא, כי המחשבה שאומרת תחושות X שווה רעות, זה לא אמת, זה רק אפשרי. אפשרי שהן יהיו רעות, אפשרי שהן יהיו טובות, ומי זה תלוי ברצון. אבל אם אתה אומר, הן רעות, בעצם חייבת, אמרת, הן רעות, זה לא אמת. אתה מבין? כן. מה אתה מבין? שתראה שבסוף זה משחק של אפשרי. תחושות מצד עצמם הן לא רעות ולא טובות, אלא אם הרצון שלי אומר שהן טובות או רעות. אז אם אתה אומר התחושות רעות, האם התחושות רעות? לא. גם לא נכון. אפשרי שהן יהיו רעות, אפשרי שהן יהיו טובות. לא שהן בכלל רעות. תלוי. מה שאני מדביק להם. נכון, אבל בכל מקרה להגיד את תחושות רעות, או אני יושב בבית ופתאום בא לי תחושה רעה, זה שיגעון, אתה מרמה את עצמך. אני יושב בבית ופתאום אני לא רוצה את התחושה שבאה לי. זה אמת. אוקיי. או אני הולך ברחוב ופתאום אני לא רוצה איזה שיש מולי רכב שעוצר.
למה אתה לא רוצה את זה? תרצה את זה. לא, אני רוצה את זה שיעצור שם, שלא יעצור פה. אוקיי, למה אני לא רוצה את זה? עכשיו תתחיל מההתחלה. מה אתה מבין? אני רוצה לרכז אותך. אם נסה למקד אותך, שכל האנרגיה שלך תלך למקום ספציפי. אוקיי, שאני לא תלבון עם הרצון שלי. במקום להסתכל על התחושות ולהשאים אותם שהם השאירו, להבין שהשם שאני מלביש לתחושות זה הרצון שלי עושה את זה. ובגלל זה אני סובל. אם הייתי רוצה את זה, זה לא היה בעיה בין אותו. כמה אתה מבין את זה? כרגע אני מבין את זה. עכשיו, האם כרגע אתה מבין שזה גם מקיף את כל החיים שלך בכל ההיבטים, בכל הזוויות? כן. מה אתה מבין? תסביר. שלא משנה איזה מצב או סיטואציה שאני בא, אם אני אוכל לשנות את הרצון שלי, מי כן רוצה, מי לא רוצה, כן רוצה. או אפילו לניטרלי. או אפילו לניטרלי. אוקיי, אז מה זה אומר? לאיפה זה מבין? אני אסביר לך עוד פעם, תקשיב טוב טוב לחשיבה, תקשיב טוב טוב. כשיש לך בעיה, אתה יכול לשאול את עצמך איך לפתור אותה, אבל אתה יכול לשאול את עצמך שאלות יותר פנימי, במקום לשאול את עצמך איך אני פותר אותה, תשאל מהו הדבר שאם הוא לא יהיה, לא תהיה בעיה. אוקיי. זה משהו אחר. יש איך פותרים את הבעיה, ויש מה הדבר שאם הוא לא יהיה, לא תהיה בעיה. עכשיו, אם יש פחד, אתה יכול לשאול את עצמך, איך אני פותר את זה? עם כדורים, בלי כדורים, מסאז' בלי מסאז' עם סיפורים. מהו הדבר שאלמלא הוא לא יהיה פחד? רצון. אין רצון, אין פחד. עכשיו, ברגע שיש רצון, אוטומטית, נגיד 50% מהזמן, אתה גם לא רוצה את המציאות. ולכן, זה לא משנה אם תיקח כדורים או לא תיקח כדורים, אתה בכל מקרה 50% מהזמן לא תרצה את המציאות. אוקיי. מה אוקיי? מה אתה מבין? אני מנסה להכניס אותך לרמת, לעומק של המנגנון. הבנתי. מה הבנת? שאם אני אפוך את הרצון שלי, אז לא יהיה לי שום בעיה עם מה שאומר עליה. או אפילו, רק אל תאחז בו. אתה מדבר באופן אקטיבי, אני אהפוך אותו. אני אומר, אל תהפוך אותו, רק אל תאחז בו. אוקיי. לאיפה זה מוביל? לאיפה בעצם, אז מה בעצם השאלה נשאלת? שאתה אמור לשאול את עצמך כשאתה מרגיש רע? לא, אני רוצה ככה ולא אחרת. תן דוגמה ספציפית. למה שעולים לי התחושות, עולים לי התחושות שאני קורא להן לא נעימות? לא, מה האמת? תהיה יותר נכון. עולים לי תחושות שאני לא רוצה אותם. למה אני לא רוצה אותם? יפה. מה אתה אומר על השאלה הזאת? איך היא מרגישה לך? כי אם אתה תיפטר מזה, בכלל פתר את הכל. נכון. זה כאילו היציאה. זה היציאה. כן, אם פתרת את זה, פתרת את הכל. סביר, אם תצליח לפתור את זה, פתרת גם את כל הבעיות בכלל. נכון. כל הבעיות מכל הסוגים. נכון. אתה יכול להגיד, אני רוצה לפנסיה היום. נכון. אתה מבין את זה? כן. לא משנה כמה כסף תרוויח, אף פעם לא יהיה לך את הפריבילגיה להגיד פוס. לא משנה כמה כסף תרוויח, אתה תמיד תגיד, ואם יקרה לי ככה, ואם יקרה לי ככה, ואם יקרה לי ככה, אבל אני רוצה ככה, אני רוצה ככה. לי אתה מצליח, ואתה יכול לא יוצא לפנסיה באמת. כי הרצון ממשיך לשלוח אותך למשימות לביצוע. אבל אם אתה מצליח להגיע למקום של ה... של האוקיי, אני יכול לרצות, יכול לא לרצות, אז גמרנו, כאילו, אתה מבין את זה? זה כאילו במכה אחת סוגר לך את כל הרצות, את כל הפינות, את כל הפנטזיות, את כל זה, סגר על הנושא. כן. תסביר את זה. כל הדברים שאומרים עליהם בחיים שלי, זה בעיה של גם אם אני רוצה אותם או לא רוצה אותם. כל הדברים, כל הסוגים. על כל האנשים בכלל. אתה יודע, וואלה, זה אצל כולם זה דבר. הם עושים בדיוק את מה שהם רוצים. כאילו מפחדים מהרצון, הולכים ימין, הולכים שמאלה, קרים, אחורה, קדימה. ואם אני פותר את הבעיה של הרצון שלי, לא יודע אפילו אם להגיד את המילה הרצון שלי, זה נכון. חשבתי שאתה רוצה להגיד את המילה בעיה. לא, מילה רצון. זה מצד מילה שלי או לא שלי.
אני עוד לא יודע את זה שלי, עוד לא שלי, כי אחרת הייתי יכול לשנות את זה. אבל אתה שאתה מרגיש אותו, אל תגיד כאחרת אתה יכול לשנות את זה, אתה לא בטוח בזה, אולי אתה כל כך אכזרי שהוא שלך, ואתה בכוונה עושה לעצמך רע, ואתה משכיח לעצמך שזה אתה, אתה גורם לעצמך לחשוב שאתה לא יכול לשנות אותו, כי אתה רוצה לסבול. גם זה יכול להיות. אני חושב שזה מה שאני עושה. אז למה אתה אומר אם הוא שלי יכולתי להשתחרר ממנו? אני חושב שאני לא... אתה אמרת כי אחרת יכולתי להיפטר ממנו. אתה אמרת כי אחרת יכולתי להיפטר ממנו. יכול להיות שהוא שלך, אבל אתה לא נפטר ממנו כי אתה אכזרי יותר מה שנדמה לך. כל אירוע שיש בעולם אתה מפעיל על עצמך. אוקיי. אוקיי, אבל תמשיך את זה. זאת אומרת, עכשיו אני מגיע לנקודה שזה השורש של כל הדברים מבחינתי. אולי יש עוד שורש שאני לא יודע אותו. לא, אבל גם את זה אתה צריך לבדוק, האם באמת יש עוד שורש? בסופו של דבר, החוויה נגזרת מרוצה או לא רוצה. אוקיי. זה ברור. כן. סלם מה ספק אם יש עוד שורש? בסוף, אם אתה רוצה את זה, זה טוב, אתה לא רוצה את זה, זה רע. הרב הטוב הוא לא חיצוני לך. תראה, אתה... מסוגל לדמיין, אתה מסוגל לדמיין כל תחושה בעולם שתרצה אותה ותרגיש ממנה טוב. אתה אבל לא מסוגל לדמיין, עכשיו אם זה, אתן לך דוגמה, תדמיין את התחושה הכי רע שאתה יכול פיזית. אוקיי. עכשיו אם אתה מסוגל לדמיין שאולי תרצה אותו עם אחד ותרגיש טוב? כן. נגיד שלא, תגיד לי לא, לא יכול. לא יכול. אוקיי. עכשיו, אתה אומר לא, התחושה הזאת לא יכול לדמיין שאני ארצה אותה. עכשיו יש לך שנה נוספת, האם אתה יכול לדמיין מצב שלא תרצה משהו ולא תסבול מכך? זה אתה גם לא יכול, נכון? לא. האם אתה יכול לדמיין מצב שלא תרצה משהו ולא תסבול מכך שאתה לא רוצה אותו? מהנחה שאתה באמת לא רוצה אותו, לא שאתה גם רוצה, גם לא רוצה. אם אתה נגיד 99% לא רוצה אותו, אתה לא סובל מזה? אתה יכול לדמיין כזה דבר? לא, לדמיין, אתה יכול בצורה ריאלית לדמיין כזה דבר, שאתה אומר, אתה לא רוצה את מה שקורה וטוב לך. יכול לדמיין כזה דבר. בשכל הרגיל. בשכל הרגיל לא. יפה, עכשיו, מה יותר קשה לדמיין? למה אתה בשכל הרגיל? כי אל תברח לי עכשיו ל... אוקיי. עכשיו, מה אני מנסה לומר? שגם אם תאמר, שיש תחושה שאתה לא יכול לדמיין את עצמך שאתה רוצה אותה, אבל עדיין יותר קשה לדמיין, או לא אפשרי לדמיין, שאתה לא רוצה משהו וטוב לך. מה שזה בעצם אומר שבעיניך יותר מחויב שהסבל נובע מהרצון ולא מהתחושה. כי את התחושה, אתה עוד יכול לדמיין את עצמך שאולי אי פעם תרצה אותה. Okay. אבל הרצון, אתה לא יכול לדמיין שלא תרצה ויהיה לך טוב, כי אתה לא רוצה, זה רע. כאילו, לא רוצה, הדפינישן שלו, ורע זה הדפינישן. לא רוצה שווה רע, רע שווה לא רוצה. זה הגדרה, זה בין דפינישן. לעומת זאת תחושה, זה הדפינישן שהתחושה הזאת היא רעה, מי החליט שהיא רעה? אוקיי. ולכן מה זה אומר, שמה מחויב? לא, אתה עושה את התחושה למשהו פיצוני, ואתה... אפשרי ומחויב, אפשרי ומחויב, אפשרי ומחויב. אז מה אפשרי ומה מחויב? אני רוצה שתהיה לך ברור הרמטי. כרגע התחושה זה דבר אפשרי והרצון זה מחויב. תסביר את זה יותר. זאת התחושה אני יכול להחליף אותה לטוב ורע, ואת הרצון אני לא יכול להחליף את זה לגלרץ. ללא לרצות כרגע. לא, הרצון אתה לא יכול לדמיין את עצמך שאתה לא רוצה וטוב לך. אתה יכול לדמיין שטוב לך כי אתה רוצה את התחושה. אתה אבל לא יכול לדמיין שאתה לא רוצה תחושה וטוב לך. Okay. אתה יכול לדמיין שאתה רוצה את התחושה וטוב לך. אתה אבל לא יכול לדמיין שאתה לא רוצה תחושה כלשהי וטוב לך. כי אם אתה לא רוצה את התחושה, מחויב שזה יהיה רע. אוקיי. התחושה לא מחייבת את הרע. הכאב לא מחייב את הרע. אבל הלא רוצה מחייב את הרע. אוקיי. Okay. אז מה זה אומר? לאיפה זה שולח? למה אני רוצה ככה ולא רוצה? מה זה בפרקטית? שאם אפשר כמה דברים, אפשר לבדוק אם אני זה שרוצה את זה. פרקטית, קודם כל מה אתה סיפרתי, ברגע שבא לך, ברגע שמה? הופיעה לי תחושה שאני קורא לה שהיא לא נעימה, אז אני מבין שאין בתחושה אין שום בעיה, אלא בזה שאני לא רוצה אותה, יש בעיה. ואז אני חושב לעצמי, למה אני רוצה ככה ולא אחרת?
ואז אני שואל אולי, אני עשיתי את זה, כאילו שאלת עצמי, אם זה תמיד בי בכלל שאני רוצה לבוא... עכשיו, את כל השנאה שלך, על התחושה, תשתמש בה להרביץ, ללא רוצה את זה. אוקיי. יש מישהו שאומר לך, לא רוצה את זה, יש את הכאב שהוא יוצר לך. אבל הוא שולח אליך את התחושה, אז הוא גם ילחם בתחושה, תילחם ברצון. אוקיי. עכשיו, את כל העצבנות שלך, כמה שאתה רוצה להיפטר מהתחושה, תנסה להיפטר ממי ששלח אותה. וזה הלא רוצה אותה. זה מה שאני עושה. עשית את זה עד עכשיו? לא עשית. אני לא עשיתי זה בצורה מילולית, לא, אבל בסדר. בעצם זה שלא ברחתי... אני מסביר לך את הרעיון. כאילו, אני הבנתי, כשאתה דיברת על להגיע למצב של הרגש, כאילו זה מצב של הרגש. אתה מדבר על הרצון, אתה מדבר על הרגש. אתה לא, זה לא, אתה לא מפריד את זה. וגם קשה לחשוב בו, מה זה קשה? אוקיי. אני מסביר אותך, אתה רואה רצון... תקשיב, יש רצון שקורא לו לא רוצה. Okay. הוא שולח אליך אנשים להרביץ לך. Okay. מי האנשים, תחושות, רגשות, מצבים, סיפורים על מי שלח אותם, אני לא רוצה את זה. אוקיי. אתה מבין את זה? כן. Okay. שבר לה שבא מישהו להרביץ לך, אתה אל תלחם בתחושה, עזוב אותך מהתחושה, תבדוק למה אתה לא רוצה את זה. למה אני רוצה ככה ולא אחר? זו השאלה. למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? למה? עכשיו, כדי שהשאלה יהיה לקוח, אז את העצבים ואת הכעס על המצב, תפנה אותם נגד... הרצון. נגד ה... השאלה, לא בהכרח נגד הרצון, אלא נגד האטימות של המוח שלא מבין את הרצון. כי השאלה שאתה שואל, אתה אומר, למה אני לא רוצה את זה? זה לא למה אני לא רוצה את זה, למה אני לא רוצה את הרצון הזה? זה כאילו שאתה אומר, למה אני לא רוצה את זה, זה כאילו... לא, למה אני לא רוצה את התחושה? לא, לא, למה אני לא רוצה את התחושה? נגיד ספציפית, יושב, יש לך פתאום תחושה של כאבים בחזה. אתה מרגיש מאוד רע. רגע, רע לי כי אני לא רוצה את זה. למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את הכאבים בחזה? למה? כי אני מפחד שאני מות. למה אני לא רוצה? אתה רוצה לשאול את השאלה בצורה כזאת שזה ייקח את זה בחזרה מהתחושה ויביא את זה לרצון. כאילו שזה יזכיר לי שמדובר ברצון. למה אני לא... כן, לא, הכוונה למה יש לי את הרצון? לא, בסדר, לי זה היה ברור, לי זה היה ברור. למה יש לי את הרצון? הרצון, הרצון. למה אני לא רוצה את זה? לא למה זה קורה לי. לא, למה אני לא רוצה את זה? למה הרצון הזה? כן, למה יש לי את הרצון שלא רוצה את זה? כן. כאילו למצוא את זה, במקום לשכוח את ה... כן, אצלך הפוקוס נמצא עוד על הבחוץ. נכון. כאילו לשנות השאלה, לשנות השאלה שתזכיר לי שזה הרצון. אבל הדבר האחרון שאני זוכר באותו רגע שזה הרצון שלי. זה או התחושה, או הכסף, או הזה, או הזה, או הזה. אני שוכח שזה הרצון. אתה שוכח, אתה מחויב, אתה שוכח, אתה מחויב. לאיפה אתה הולך? לאפשרי. אוקיי. יש או אין כסף, זה אפשרי. יש או אין תחושה, זה אפשרי. אבל הרצון הוא המחויב. כי אם הוא ירצה, לא יהיה רע. אם הוא לא ירצה, יהיה רע. אז מה אתה אומר? להפוך את הרצון לאפשרי? לא, הרצון הוא מחויב. כרגע תתייחס לו מחויב. לא, קודם כל תתייחס אליו, קודם כל את כל השאר תמחה, תתייחס לרצון, הוא המחויב שלך. עכשיו, בהרמת העיקרון, אתה צריך לגלות בסוף הדרך שגם הרצון לא אפשרי. שגם אני לא רוצה את הכאב, זה רק אפשרי. חקרתי את זה. חקרתי שיש פה שני אופציות. אחד נניח הרצון הוא לא שלי, ואחד הרצון הוא לא שלי. מה זה הסיסמה הזאת, הרצון הוא לא שלי? סתם, נניח שאני רובוט שלי.